נוודא שאנחנו במצב ריחוף, symbology select למטה, זה בובאפ וזה מצב הובר. לאט לאט נרים קולקטיב, נוודא שההגעים נשארים ונשים לב לאן המסוק צז. הכדור הקטן הזה זה acceleration Q, זה הכדור תאוצה, עוד מעט נראה גם velocity vector, וקטור מהירות, שיסביר לנו, יראה לנו לאן אנחנו נעים. מטרה פה לשים את ה-acceleration Q במרכז הצלב, במרכז ה-line of sight, דבר ראשון. עכשיו אני מסתכל שאני לא עולה או יורד בגובה, עכשיו אני מסתכל שאני לא משנה כיוון. שוב חוזר לכדור, acceleration Q, מוודא שהוא במרכז, ימינה מסתכל שאני לא עולה בגובה, ולמעלה שאני לא משנה כיוון. אם אני רואה שאני מעל שיש קשר, הכדור תאוצה יחזור לאמצע, ואז אני צריך להסתכל על ה-velocity vector, לאט לאט להחזיר אותו לאמצע, ואת הכדור acceleration Q לאמצע. מצב בוב-אפ, בשביל לשמור על הנקודה, לטוס רחף מעל נקודה, בעצם נשים את המתומן, ננסה לשים אותו במרכז הצלב.